בית המקדש השני היה קיים כמעט 600 שנה, והגיע לשיא תפארתו בימיו של הורדוס, מלך יהודה בחסות רומא. היה זה מרכז החיים הבלתי מעורער של היהודים. שחזור מבנה המקדש הוא חידה עתיקה. במשך דורות ניסו פרשנים וחוקרים לשזור את המקורות לכדי דגם של המקדש, אך השחזורים האפשריים עדיין שנויים במחלוקת. בואו נצלול אל פתרון אפשרי של החידה הזו, ונבין כיצד תפקדו חלקיהם השונים של הר הבית ושל בית המקדש במאה הראשונה לספירה, מן הכתלים החיצוניים ועד לקודש הקודשים. הר הבית הוא למעשה במה מלאכותית אדירת ממדים שנבנתה סביב הר טבעי. חלקים מכתליה עומדים על תילם עד היום. הכותל המערבי המוכר לנו מהווה בערך 9 מן החומה המערבית השלמה. אל הפלטפורמה המוגבעת של הר הבית הובילו מספר שערים. המרכזיים שבהם היו 2 שערי חולדה בכותל הדרומי, השער הכפול והשער המשולש. הם הובילו אל נתיבים תחת הרחבה שהגיחו בסמוך למתחם המקדש. בצד זה של הרחבה התנסה מבנה מרשים בשם הסתיו המלכותי, בזיליקה מפוארת ששימשה לצרכים ציבוריים, כלכליים ומשפטיים. ככל הנראה, בשלב מסוים שימשה כמקום כינוס הסנהדרין, בית דין וסמכות עליונה בפסיקת הלכה. אל הסתיו המלכותי הובילה מן הרחוב הראשי הסמוך קשת רובינסון, כמעין מחלף המשמר את זרימת התנועה. בפינה זו של הר הבית מוקם בית התקיעה, עמדה בה תקעו בחצוצרות על מנת להכריז על כניסת השבת לתושבי ירושלים. לאורך הכתלים היו סתיו נוספים. אליהם הובילו שערים נוספים. מצפון לרחבה שכנה מצודת אנטוניה, שהשקיפה על המתחם כולו ואוישה על ידי חיל מצב רומאי. ברחבת הר הבית התאספו אלפי עולי רגל בדרכם למקדש. האזור שקק חיים, בייחוד בשלוש הרגלים, פסח, שבועות וסוכות. בדרכם של העולים ניצב הסורג, מחיצה משובצת שלטים האוסרים את הכניסה לנוכרים. ומי שיתפס יתחייב בנפשו ודינו למיתה. כך נכתב על אחד השלטים בשפה היוונית. מכאן הובילו 3 שערים אל עזרת הנשים. על אף שמה, היא שימשה להתכנסות נשים וגברים גם יחד. ב4 הפינות של עזרת הנשים ניצבו 4 לשכות. לשכת השמנים, בה הוכסנו שמן ויין עבור טקסי המקדש. לשכת המצורעים, שהכילה מקווה טהרה. לשכת העצים, ששימשה לאחסון עצים לצורך הבערה על המזבח. ולשכת הנזירים, בה קיימו נזירים את טקסי סיום תקופת הנזירות. מעזרת הנשים הובילו 15 מדרגות אל שער ניקנור המצופה נחושת. השער, שנקרא על שמו של תורם עשיר, הוביל אל מתחם פנימי, העזרה. העלייה במפלס סימלה עלייה בקדושה. בעזרה התקיימה מרבית העבודה שביצעו הכהנים, משרתי המקדש, ובמרכזה ניצב המקדש עצמו. נתחיל מן הרכיבים הסובבים ונעשה את דרכנו פנימה. את העזרה הקיפה חומה, על גביה ניצבו שומרים מקרב הלוויים והכהנים בשעות לילה. בחומה נקבעו בתי שער. ביניהם ניצבו לשכות. בתי השער והלשכות שימשו למטרות מגוונות. אחד מן המבנים המרכזיים כונה בית המוקד.
הוא שימש ללינת הכהנים והוחזקו בו מפתחות המקדש. בית המוקד, בו בערה אש, קישר בין 4 לשכות שונות. ביניהן לשכת עושי לחם הפנים, בה נאפו חלות מיוחדות שהוצבו במקדש. מכאן הייתה גם אחת הכניסות אל החיל. החיל היה מדרגה גבוהה שסבבה את החומות. תחתיה היה מסדרון חבוי שככל הנראה אפשר לכהנים לגשת אל בורות מים, מקוואות ובתי כיסא תת-קרקעיים. בעזרה מוקמה גם לשכת הגזית, שיועדה להתכנסות חברי הסנהדרין. שאר הלשכות בעזרה שירתו את הכהנים בהיבטים שונים של תפעול המקדש. לשכות נוספות מוקמו ברצועה מרתפית תחת רצפת העזרה. ייתכן שהכניסה אליהן הייתה מעזרת הנשים, מצידי שער ניקנור. אחת מהן, למשל, שימשה לאחסון בגדי הכהנים. מרבית העוברים בשער ניקנור אל העזרה הוגבלו לרצועה צרה בשם עזרת ישראל. ממנה והלאה הייתה מותרת הגישה רק לכהנים. בעזרת ישראל יכול היה העם להתגודד ולצפות במלאכת הקרבת הקורבנות, הפעילות המרכזית שבוצעה במקדש. אל אזור שנקרא בית המטבחיים הובילו הכהנים את בעלי החיים המיועדים להקרבה. טבעות שימשו לתפיסת ראשי הבהמות בעת שחיטתן. לאחר השחיטה נתלו הבהמות על לבבי ברזל שקובעו בעמודים בשם ננסים. שם הן הופשטו מאורן. על גבי שולחנות סמוכים הן בוטרו וקרביהן נשטפו. מכאן נשאו הכהנים את הנתחים המיועדים להקרבה אל עבר מזבח העולה. מבנה מדרוני בשם כבש אפשר את העלייה אל המזבח. על משטחו העליון, בין 4 קרנות, בערו ערימות עצים שנקראו מערכות. הכהנים הלכו על המזבח במסלול היקפי והיו זורקים את נתחי הקורבן אל האש. את האפר ריכזו בערימה מרכזית בשם תפוח. דם הקורבנות שנאסף בכלי יהודי בעת השחיטה נזרק על זוויות המזבח. הדם העודף נוקז באמצעות מערכת תעלות תת-קרקעיות אל מחוץ למתחם. כיור סמוך סיפק מים לרחיצת ידי ורגלי הכהנים. בחלק מטקסי ההקרבה עמדו לוויים על מדרגות שכונו דוכן הלוויים ושרו מזמורים, מלווים בכלי נגינה. במרכז העזרה התנסה לגובה רב מבנה המקדש עצמו, פניו לכיוון מזרח. 12 מדרגות שסימלו עלייה נוספת בקדושה הובילו אל פתחו. המבנה הכיל 3 חלקים מרכזיים: האולם, ההיכל וקודש הקודשים. האולם שניצב בחזית היה צר וגבוה. משני צידיו היו בתי החליפות, בהם הוכסנו סכיני השחיטה. את ההיכל ואת קודש הקודשים הקיפו 3 קומות של תאים, שעל פי הסברה שימשו לאחסון של כלים וחומרים לצורך עבודת הכהנים ושל אוצרות המקדש. בסמוך לתאים מצד צפון נפרס גרם מדרגות שנקרא מסיבה, שהוביל אל מפלס הגגות הראשון. בסמוך לתאים מצד דרום נמצא מרחב שנקרא בית הורדת המים, ששימש לניקוז מי הגשמים מגגות המקדש. מכאן הייתה הכניסה אל העלייה, שהייתה בנויה מעל להיכל ולקודש הקודשים. ממנה השתלשלו אומנים במתקנים הקרויים לולים אל תוך קודש הקודשים, על מנת לבצע עבודות תחזוקה כשמבטם מופנה אל הקירות בלבד.
מן העלייה הייתה גם הגישה אל הגג. הגג הותר בשיני זהב מחודדות שמנעו מציפורים להתגודד עליו. כעת ניגש אל האזורים הפנימיים, ההיכל וקודש הקודשים. הכניסה להיכל הייתה מאותרת ומהודרת, ונשקפה מבעד לפתח האולם אל המתקהלים בחוץ. היא הכילה עמודים, גפן זהב מסתרגת ופרוכת רקומה. מאחורי הפרוכת, דלתות מצופות זהב הובילו אל פנים ההיכל. בהיכל ניצבו כלי זהב. מנורת 7 הקנים מפיצת האור. שולחן לחם הפנים, עליו הונחו 12 חלות. ומזבח הזהב, עליו הוקטרה קטורת, תערובת בסמים. מכאן הסתירו 2 פרוחות את קודש הקודשים, שנקרא גם דביר. לאיש לא הותר להסתכל בו. רק הכהן הגדול היה נכנס אליו פעם בשנה, ביום הכיפורים. במרכז החלל ניצבה אבן השתייה. למעשה, אבן זו היא הסלע שבראש ההר הטבעי תחת המתחם. אליה נקשר סיפור עקדת יצחק המתואר במקרא, ועל פי חז"ל, מכאן הושתת העולם. בימי הבית הראשון הונח עליה ארון הברית, ובימי הבית השני היא ניצבה חשופה. הכהן הגדול היה מקטיר על גבי הקטורת ומזה עליה מדם הקורבנות. בית המקדש השני גילם את המפגש בין צורכי קדושה לתכנון פונקציונלי, בין הכהנים לאדריכלים של הורדוס. יצירה ארכיטקטונית שעוררה התפעמות בקרב אלו שחזו בה, ושימשה כמרכז דתי, תרבותי, לאומי ואף כלכלי. המקדש חרב לאחר מרד היהודים באימפריה הרומית בשנת 70 לספירה.